בוקר טוב, אנחנו היום נדון בנושא מאוד חשוב, צליעת קרמיקה במטבח. זה אחד הנושאים המאוד מאוד מרתקים ומאוד מאוד שיש בהם מחלוקת ושאלת שאלות, איך להחליף את הקרמיקה במטבח, כי אנשים חושבים, אז אני אחליף קרמיקה במטבח. זה לא כל כך פשוט. זה להחלפת קרמיקה במטבח, זה יכול להוביל אותנו להוצאה של אלפי שקלים אם אנחנו נחליף את הקרמיקה במטבח, כי החלפת הקרמיקה במטבח היא מאוד תלויה בארונות מטבח, היא תלויה בשיש, בפוגות. בזמן שאנחנו מפרקים את הקרמיקה אז אנחנו יכולים לשבור את השיש, תלויה בברזים, בכיווני הברזים, בסבוניה, בחשמל. אנחנו פה נכנסים לתסביך מאוד בעייתי. לכן הפתרון המושלם והייחודי והמוצלח זה באמת לצבוע את הקרמיקה. במקום לשבור, לפרק, להיכנס לאיזשהו חתיכת לוגיסטיקה שלא נצא ממנה, ואם נצא ממנה, אז אנחנו נצא עם נזק של 40 או 50 אלף שקל. אז פה כל הסיפור לצבוע את זה, זה 1,500 שקל, שנצבע אותו בצבע אפוקסי, לא נצטרך לפרק שום דבר, חוץ מכמה ברגים קטנים, כמו שאתם רואים שזה פשוט בכוער אז נוציא, או איזושהי ארונית קטנה, מדף שהיה תלוי כאן, אתה יודע, אתם זוכרים פה בשנות הקוקוס פרימיטיבי ומיושן, אז מה שצריך נוציא, במקום הזה יהיה חלק, נעשה לו יסוד וציפוי אפוקסי בצבע לבן מבריק, אני רואה את הכסדה שתוכלו לראות, יופי, אז זה הפך להיות ללבן מבריק, קרמיקה הזו מאוד מאוד מכוערת, היא מאוד מזכירה לנו את שנות ה-80, יש גם הבדלי דיפרנט, כנראה שהחליפו צנרת ושברו פה את הקרמיקה, אז יש לנו דיפרנט בין הצבעים, לכן הכל יהיה אחיד, לא את הדיפרנט הזה, את ההבדלי צבעים, וכל זה יהפך להיות ללבן מבריק, נכנס להוצאה ממש מצחיקה, יום עבודה, וכל הסיפור הזה יהיה גמור, יפה, מבריק, ולא נצטרך לשבור את השיש כדי להחליף את הקרמיקה, לא נצטרך להזיז את הארונות ובלגן. יש כאלה אומרים לי, אז מה? אז אני עושה הדבקה של קרמיקה על הקרמיקה הקיימת. רבותיי, הדבקה של קרמיקה זה דבר הכי מגיל שראיתי בחיים שלי. או שתפרקו את הקרמיקה או שתצבעו. הדבקה על קרמיקה זה לא בא בחשבון. זה לא בא בחשבון. זה מכוער נורא. זה מגדיל את העובי של ההדבקה. כאילו פה יהיה לנו קאנט עבה של 2-3 מילימטר, כי אנחנו צריכים גם לשים את המלט, וגם צריכים לשים את הקרמיקה. אז יהיה לנו פוגה מאוד עבה. פה הפוגות, פתאום כל הברז הזה יצלול פנימה, ואז יהיה לנו שוב פוגה עבה. הקרמיקה תצטרך להגיע עד לקטע של השיש, אז ככה שהקרמיקה תהיה פה. זה גם יגנוב לנו בגודל, בגודל של המטבח. המטבח לפתע יהיה קטן יותר, וגם הדבקת קרמיקה זה לא דבר טוב, כי הרבה פעמים אנשים מדבקים קרמיקה על קרמיקה, ופתאום נהיה לה שוב בטן כזה, כאילו הקרמיקה בום יוצאת, או הקרמיקות נשברות, או לא נתפסות כמו שצריך, כי אנחנו מדבקים על הקרמיקה, ופה מאוד חלק. נכון, אפשר לחספס את זה, אפשר עם דיסק לחרות, אבל שוב זה יכול גם לצאת, זה לא תמיד מחזיק. אז לכן עדיף להוציא את הקרמיקה המקורית, ואז לעשות על הקיר, על המלט, וזה נתפס יותר. כיוון שאנחנו לא רוצים להיכנס, כמו שאמרנו, להוצאה של המון המון כסף, אז אנחנו פשוט מאוד נצבע את הקרמיקה, ואז הגובה יישאר לנו אותו גובה, לא יצלול לנו הברז, לא יהיה לנו פוגות אבות, יהיה אותנטי, אמיתי,
לכל דבר, אף אחד לא ידע שצבעתם את הקרמיקה. אני חושב שזה הפתרון הכי יעיל, הכי מהיר והכי טוב, ולהיכנס להוצאה ממש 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 מצחיקה ומינימלית ומהירות C, שבכמה שעות נסיים את כל זה. טוב, אז לא לשכוח להיכנס לראות, יש לכם המון טיפים, המון סרטונים מאוד מאוד יפים שאני מסביר על צבעות קרמיקות ועל צבעות קירויים וצבעות שי של מדבר, גם שי של מדבר אני צובע. כנסו, יש 13,014 כמעט, כאילו אני מגיע קרוב ל-14,000 סרטונים, 14,000 סרטונים, שזה כמות בלתי ניתנת למחשבה אפילו. ו-14,000 סרטונים האלה יתנו לכם המון, המון טיפים, בחינם כמובן, איך באמת לשפץ את הבית, איך למצוא אלטרנטיביות עקיפיות, זולות ומעולות, כמו שעשיתם חדש, אם זה צביעת קרמיקה במטבח, או באמבטיה, או בחלל של השירותים, אם זה צביעת שיש, אם זה תיקון קיורים או חידוש קיורים, אם זה פוליש לרצבות, אם זה ליטוש מוזייקו, כל מה שקשור לחידושים, יש לכם את כל הפתרונות ב-13,000 סרטונים, שזה כל כך המון, שיקח לכם קרוב ל-10 שנים רק לראות אותם. אז לא ביקשתי מכם לראות את כל הסרטונים, כי זה, עד שתראו את זה, אתם כבר תהיו סבא וסבתא, אתם תהיו זקנים. אז בואו, לא נלך קדימה. אתם יכולים באמת לקיש ביוטיוב את המילות המפתח המתאימות, צביעת קרמיקה במטבח או צביעת שיש, לראות 2-3 סרטונים, להתרשם. אתם יכולים גם לעשות לבד בבית. יש המון המון חומרים שהיום המודעות לזה, הידע, הוא חוזר לעצמו. הרבה אנשים באמת רוצים לקנות חומרים, לעשות בעצמם, או להזמין איזשהו בעל מקצוע כמוני, ושמצווה להם אם לא רוצים כל כך להתלכלך. הנקודה פה שאנשים באמת לא רוצים להיכנס לאיזשהו הוצאה מאוד מאוד מטורפת, כי גם בוא נאמר ככה שאנחנו הישראלים יצרנו לעצמנו סטיגמה מאוד מאוד רע על בעלי מקצוע, שאני גם חלק ממנה, אני חייב להגיד, ויצרנו לעצמנו, אני מאשים את כולם, למרות שאני בסדר, אבל שוב אני מאשים את כולם, שבעלי מקצוע הם לא אמינים, הם נכנסים לבתים, הם עושים, הם אומרים בוא אני אחליף לך את הקרמיקה, מבטיחים סכום מסוים וקופצים לסכומים אסטרונומיים, או שמשאירים את הבעלי מקצוע, את הלקוחות, את הדיירים ללא שיפוץ ומוגמת נפש. באמת יצרנו לעצמנו סטיגמה כל כך כל כך כל כך כואבת. כל כך רעה, אני מבין שאנחנו לא אירופה, אבל אנחנו בכל זאת צריכים להיות אנושיים כלפי אנשים, כלפי לקוחות אמינים בזמני יעד לפחות להשתדל, אני יודע שזה ככה. ובטח, ובטח להיות אמינים בקטע הכלכלי, שסכום זה סכום, ולא לנסות לרמות ולנסות לקחת, לגזול מאנשים כספים, כי זה באמת, באמת, אני מדבר פה לכל בעלי המקצוע, וכל אזרח פה במדינת ישראל, זה באמת מיותר, זה פשוט זלזול גם בעצמכם וגם בלקוחות, וזה לא מבורך, כי אני חושב שיש פרנסה, בלי לגנוב ובלי לרמות ובלי לקחת דברים שלא שייכים לנו. באמת, היושר הוא הכרטיס מפתח להתעשרות אפילו. היושר הוא הכרטיס מפתח שכולם ירצו אותך ותמיד ירצו אותך ויהיה לך אין סוף של עבודה. אנשים לא מחפשים זאת, תאמינו לי שלא, אנשים מחפשים איכות ואמינות. אז לא לבוא ולהגיד ללקוח בוא אני ב-2,000 שקל אעשה לך הכל חדש ובסוף לרמות אותו ולהיכנס ל-40,000 שקל. אז תגיד לו את האמת בפנים, אדוני זה יעלה לך 80,000 שקל, 40,000 שקל ולא משחקים. לכן היום בעלי, היום הציבור הישראלי באמת הגיע לפת לחם, לא במובן של הרעב אלא
במובן של האי אמינות בבעלי מקצוע. בעלי מקצוע במדינת ישראל, הציון מ-1 עד 10 הגיע אפילו ל-0, אפילו לא 1. הסולם הוא כל כך נמוך, הוא כל כך גרוע, שאנחנו במדינה, וזה רק במדינת ישראל, באירופה, אוקיי, אנחנו הציון הוא 8 או 7, יש מקומות 6, אבל רק בישראל זה 0, וזה נורא, זה נורא, וזה חבל, וזה כואב, וזה סתם מיותר, כי אפשר להתפרנס בכבוד, אפשר לחיות, אפשר לקבל עבודות בלי כל הקשקושים. זה היה, זה פשוט מיותר. כל מה שנקחתם או כל מה שרימיתם, זה חוזר עליכם בבומרנג. אתם מגיעים למצב שאין עבודה בסוף. אין לכם עבודה, כי אנשים לא מזמינים בעלי מקצוע. אנשים בסוף עושים את זה לבד, או מביאים אנשים כמוני פה ושם שמכירים שאני ישרים. זה חבל. אני מדבר לטובתכם, זה חבל. יושר, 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 רבותיי, יושר, יושר. כסף זה לא הכל בחיים, זה סך הכל צורך. אבל יושר, כבוד, זה הרבה יותר טוב מכסף. כסף זה דבר אחרון, באמת, אחרון בסולם החיים. אם יש לך יושר, ואם יש לך התמדה, ואם יש לך אמינות, זה יותר טוב ממיליון דולר. אני מעדיף ללכת ברחוב, להיות יותר עני אולי, אבל להיות עם לב לבן, שכולם מעריכים אותי, וזה להיות עשיר. ובסוף אתה תהיה גם עשיר בגלל היושר שלך, או היושר שלכם. ואז אנשים יזמינו אתכם. אז אני חושב שאנחנו כציבור, כאזרחים, כעם, במדינה כל כך קטנה, אנחנו צריכים להשיב לעצמנו את הסולם, סולם האמינות. לפעמים ירידה למען עלייה, אז אני מאמין ואני יודע ואני בטוח שהציבור יכול להשתנות. הציבור הישראלי הוא ציבור מאוד גמיש, ויכול לעשות איזשהו שוויץ כזה, איזשהו קליק כזה קטן, ולהגיד מי היום אנחנו מחליטים להיות ישרים, כמו שאומרים, מי היום מפסיקים לעשן, ואנשים מפסיקים לעשן, אותו דבר, מפסיקים לרמות ולהיות ישרים, ואתם תראו שיהיה לכם המון עבודה, המון עבודה. אז קצת יותר זול, אז להיות קצת יותר זול, הרבה יותר אמין, ואנשים, בסירקולציה, התעשייה תמשיך לעבוד, תעשיית העבודות תמשיך לעבוד. אז אני מקווה שסרטון זה ישפיע, ואני בטוח שהוא ישפיע, כי הסרטונים שלי השפיעו המון במדינת ישראל. אני באמת שיניתי המון דברים, המון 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 דברים בסרטונים שלי. אם זה בתחום המזון, ואם זה בתחום השיפוצים, ואם זה באלפי תחומים. ואני בטוח שגם הסרטון הזה, אחד הסרטונים האלה באמת ישנו את המגמה ציבורית, המגמה הישראלית, להיות ישר, להיות הוגן. לא תהיה בושה לבעלי מקצוע לקחת את המצלמה כמו שאני לוקח את המצלמה הזו, לכוון אותה לפנים היפות או הפחות יפות, לא משנה מה, כולם יפים בסוף, ולדבר בגובה עיניים לציבור, לאזרחים, ללקוחות שלכם, ולהגיד ולדבר על היושר שלכם ועל האמינות שלכם. וזה ככה יחזיר לתודעה הישראלית הציבורית את החשק, את הרצון להזמין אתכם ולהזמין בעלי מקצוע, והכלכלה תחזור לעצמה, התעשייה תחזור לעצמה, וכולם יעבדו ונחיה באושר ובהרמוניה. אז קדימה, קחו את עצמכם לידיים, ובהצלחה לכולם. אני אחזור עכשיו לנושא שלי, שזה קראנו כבר לפני. ואנחנו נראה עכשיו את הקרמיקה אחרי. תודה ונשתמע. ביי, להתראות.